לסלוח. כתבה ריקי זקן. אלוקים, עשה שלא אכעס עוד על ברטה ושאוהב אותה. מפני שברטה היא יפת עיניים ואנחנו חברים טובים. בבקשה, אלוקים. עשה שאבין את ברטה. עשה שאצחק איתה. מפני שברטה טובה. מפני שאין כמו אהבה. עשה שאלמד מאתמול. עשה שלא אפול. עשה אלוקים שאוכל להצחיק, כי אז אצחיק את ברטה. אצחיק. מפני שברטה חברה שלי, חברה טובה היא. וחשוב מכל ולדעת למחול.